עכשיו תופסים את אורלי. איפה אורלי? יו. טוב, אז תופסים מישהו אחר, תופסים את גיא. את גיא. תופסים מהר את גיא. את גיא. את גיא. תופסים את גיא, את גיא. זה לא פייר. עכשיו את עמית. תופסים, לא, את לין. תופסים מהר את לין. את לין, את לין, את לין. תופסים מהר את לין. תופסים אותה. לא את אורלי. אורלי לא את. יואו, תראו איפה היא נעלמה. היא נעלמה לין. יואו, היא מתחבאת לכם. לין. תופסים מהר את לין. תפסתם את לין? יופי. אז עכשיו את יאיר. את יאיר. תופסים את יאיר. תופסים את יאיר. מכינים ממנו נקניקייה. עושים ממנו קציצות. הנה יאיר. לא נורא ממי. תופסים את יאיר. תופסים, תופסים, תופסים.